אוויר הרים צלול כיין, אור אני נישא ברוח עם כל פעמונים, ובתרדרה אילן ואין שבויה בחלום, העיר אשר בדד יושבת ובליבה חומה. כולם, כולם, כולם. ירושלים הלא לכל שירייך אני, גילה ירושלים של זהב, הלא לכל שירייך אני, קינו. תודה רבה לכם. תודה רבה לכולם, בעזרת השם ושמחות, ברוך השם שזכינו למרות המצב, למרות הקורונה. כל הכבוד לאברהם ולאלי היקר, תודה רבה, אורחים נכבדים שהגעתם, לשמח בשמחתנו, נחזיר לכם בשמחות בעזרת השם. יישר כוח אמיר, תודה רבה לך, הנעמת לנו את היום, עשית לנו עלייה לתורה, באמת, באמת, בטוב טעם, בשמחה, וניפגש בשמחות, תודה רבה. אמן, אמן, אמן.